שירתי בחטיבת גולני 12 שנים, הגעתי עד דרגת רב סרן. ב-2009 יצא עופרת יצוקה, נכנסנו לשכונת סג'איה, זו שכונה מאוד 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 מסוכנת בעזה. אני זוכר שלושה פיצוצים. אני זוכר המון עשן, צעקות של חיילים, צרחות. לא ידעתי בכלל שבעצם יש לי רסיס בתוך העין שמאל, אבל אני זוכר שלא יכולתי לפתוח את העיניים ולא יכולתי להזיז את הגוף. ואז ניסיתי למצמץ, אפילו עם עין אחת, להרגיש שאני חי, שאני לא מת. האמת שחשבתי על אמא שלי. החילוץ היה מאוד קשה כי התחילו לירות עלינו מכל עבר והגיעו טנקים, רק עם טנקים פינו אותנו לגדר. ואני שומע אותם צועקים כאילו הוא מאבד הרבה דם, תנסו לייצב אותו, אני שומע דברים כאילו לא טובים. ואז הוצאתי את הפלאפון ורציתי להתקשר לאבא שלי להיפרד ממנו, כי הרגשתי שכאילו זהו. You always remember what's happened to you. Every second, every place you go. אני זוכר שבבית חולים הצלחתי לעמוד על קביים עם רגל אחת וחזרתי לחיילים, חזרה לגדוד. פעם השנייה היה לי פיגוע דריסה. הרגשתי לא טוב, הרגשתי שמישהו למעלה, מה עשיתי, למה ככה רוצים לפגוע בי פעמיים? הייתי בבית, ישבתי, שוב שיקום מאוד מאוד ארוך. בשיקום החברים מגיעים וכולם סובבים אותך וכולם עוטפים אותך והמשפחה ובאמת אתה מקבל מעטפת מאוד מאוד גדולה, ואז כולם חוזרים לשגרת החיים שלהם ואתה נשאר לבד, אתה פשוט שקוע בעצמך לבד. והגעתי לנקודה כזאת שאמרתי לעצמי, אולי הייעוד שלי בחיים, כאילו עשיתי אותו. ואז שכנעו אותי לצאת למשלחת של בלב אחד, והיה לי משלחת שהכרתי שם אנשים מארצות הברית שפשוט הקשיבו לסיפור שלי. זה נתן לי תחושה של גשה טובה, היה לי כיף שם, הכרתי אנשים מאוד מיוחדים. וכשחזרתי לארץ, הרבי התקשר אליי ושאל אותי מה שלומך. ואמרתי לו שהטיול היה טוב, איך מפה להמשיך לדחוף קדימה, לעשות פרויקטים פה בארץ שידחפו אותם, אם זה בלימודים, אם זה בעזרה של למצוא להם עבודות, וזה מה שבעצם עשינו. מאז אני עובד בלב אחד, לעשות וכמה שיותר לטפל בחיילים, כמה שיותר לעזור. העזרה מגיעה מהצבא, העזרה מגיעה ממשרד הביטחון, אבל אנחנו כבלב אחד נותנים, זה משהו יותר אישי, שבאמת גורם לחייל להשתקם הרבה יותר טוב. אני מרגיש שזה החלק שלי, זה הייעוד שלי היום. אם פעם הייעוד שלי היה להיות קצין בגולני, ופתאום עכשיו כשאני בעמותה, אחרי הפציעה, אני מבין שכל דבר לא קורה סתם. נפצעתי בשביל להגיע למקום שאני נמצא היום. לעזור לחיילים להשתקם בצורה הכי טובה. This is our country, we fight for her. I have three children. I want them to grow up in Israel.